בוקי, בוקי, מרפי נפניאס שוק מפנה יהודה סיור חווייתי, סיור היסטורי סיור מרגיש, סיור נוסטלגי משפחות, עם ההולדת ארגונים, מוסדות, גופים, כמות עבודה סיפור של השוק העניין שלו, אני חושב את הגרון מבעיל אלה, הוא שאל מתערובות רבות למטבח בישולים טובים ויש פה מספר אופציות תערובות, יצוחים, עניינים ירקות, פירות פירות מרים אני חושב שאני לראות פה את החלווה, המקודה שהיא חשובה, עוד עלי צ'ונה, נגיע לפה וכל מיני דברים טובים. גם כנור, גם חמוצים, גם המובעים. התחלה הסיום של כל דבר, בית ברחוב אגס אחד לשעבר, היום מאיר אליהו בנאי, משפחת בנאי. סיום זה אגס אחד, טבעוני. שתקדו מאיר אליהו בנאי, יאיות. אתה התחלנו את הירקות למעלה, גרו. אני וסימון, ומויזה קטן.